שלום, חזרתי מברלין, גרמניה, וקניתי את זה באיזה סופר שם. אז אין לי מושג מה זה, אז נתם את זה. זה בא בשלישייה, ההורים שלי כבר אכלו שניים כאלו, אז השארתי אחד להראות לכם. לפי התמונה זה נראה כמו עוגה כזאת. אז אני נתם כי אני לא יודעת. העטיפה מאוד יפה, תראו, זה צבע זהב עם כוכבים כאלה. מתאים ללק שלי. טוב, בואו נפתח פה. זה גוש ענק מצופה שוקולד. אוקיי. זה נראה כמו פרחית אורס כזאת מצופה. אין לי מושג מה זה. טוב, ניתן ביסון. טוב, אז נתתי פה ביז, וזה מאוד רך מבפנים, שזה קצת לא נראה ככה. ותראו, אתם רואים, יש פה שוקולד שמצפה את הכל. בפנים יש לכם עוגיות כאלה, אתם רואים פה? זה פירור של עוגיות כזה, וגם למטה. פה יש לכם כזה פס, אתם רואים? זה נראה לי קרמל, כי זה כזה מתוק כזה. והלבן הזה, אין לי מושג מה זה, אולי זה גבינה או חלב כזה. לא כל כך הבנתי מה, אבל זה נחמד. אין לי מושג בדיוק מה זה, אבל בסדר, כזה. אם מישהו רוצה משהו מתוק, זה יכול להתאים. וזה מצטלם יפה, תראו איזה אופי זה מצטלם. טוב, אז זה הכל. טעמתי משהו שלא ראיתי אף פעם. ומקווה שנהניתם ונתראה בסרטונים הבאים. ביי! מחירים יהיו בתיבת המידע.